היי חברים, אני ג'ני מבלוג הכושר וואו יור באדי. היום אני לוקחת אתכם ללוקיישן שכבר עשינו את האימון, ואני זוכרת שמאוד אהבתם את המקום. אז אני מקווה שבעתיד יעברו פה כמה ברווזים ונוכל ליהנות מקצת טבע. היום אני במצב רוח מאוד ורוד, זה אומר שהאימון הולך להיות קטלני מאוד. תכף אני אסביר לכם איך הכל הולך. ניתן לכם את כל הגרסאות למתחילים, ניתן לכם את כל הדגשים איך לבצע את האימון, ואנחנו הולכים לעשות את זה ביחד. אני מוכנה עם כובע, משקפיים, מוכנה לקרב, ואתם, בואו. היום אנחנו הולכים לעבור על שריפת השומנים וחיזוק של הרגליים, וכמובן כל הגוף, אבל הדגש של האימון יהיה על הרגליים, ישבן, ירחיים ויציבה יפה, ושריפת השומנים. באימון קצר של רבע שעה, לא יותר מזה, אנחנו הולכים לעשות היום הכל. אז תרגיל הראשון זה סווינג. אני עומדת ישר וזקוף, שאתם מעלים את הידיים, תורידו שכמות מט. אז זה אומר שרוב המתאמנים עושים דבר כזה עם הידיים, ישר מעלים את הידיים עם הכתפיים פנימיות מעלה מאוד. אז תורידו אותם קצת מטה ושחררו את השכמות, תזדקפו, תאריכו את הצוואר, גוף ישר, בטן אסופה, ישבן מגולגל פנימה, לא להוציא את הטוסיק מאוד החוצה, זה יכול לפרוף בגב. אז תכניסו את הזנב פנימה וממש תעמדו עם גום ישר וחזק. ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים להפיל את המשקולת מטה ולדחוף את הידיים בחזרה באמצעות הירחיים. זה אומר שהירחיים מאוד חזקות ובטן מאוד אסופה, מפה דחיפה חזקה ולהגיע באיזשהו מקום לא ברור מאחורי הגב, לעצור פה. זאת אומרת, יש פה עבודה של כל השרירי הגב, של כל הרצועה האחורית של הגוף, עובדת חזק מאוד. אנחנו עושים פה 15 חזרות. מי שמתחיל יכול לעשות את זה רק עם הידיים, לא להשתמש במשקוליות. ואני מזכירה לכם, מאוד חשוב לשמור על הדחיפה חזקה מהגן, בטן אסופה וגב ישר, חזה פתוח, ידיים מאוד חזקות. מתחילים? מתחילים. נשימה, להתאסף, אחד, נשיפה, שתיים, ירחיים חזקות דוחפות, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, ממש תקפצו את הישבן בסוף, שמונה, ידיים חזקות, תשע, עשר, עוד חמש, אחד, לנשוף בעלייה, שתיים, שלוש, ארבע, וחמש, לכווץ הכי הרבה את הירחיים להוריד. מעולה. התרגיל הבא, אנחנו עומדים בפיסוק בעמידת רגליים של סומו סקוואט. זה אומר שהעקיבים פנימה בעונות טיפה החוצה ב-45 מעלות. מה שחשוב שתמדדו, שאתם לא עומדים קרוב מדי, ואז הפיסוק יהיה לכם קשה לברכיים, או רחוק מדי, פיסוק גדול מדי, ואז לא יהיה מספיק מתיחה בירכיים פנימיות, ואז זה לא נכון. הברכיים צריכים כל הזמן לבוא מעל קצות האצבעות. תאספו את הידיים בוהן בבוהן בצורה כזו, תמתחו את הידיים מעלה, תפתחו את החזה ותורידו שכמות מטה. תנסו ללחוץ את הזרועות ממש לאוזניים ולהתארך עם כל הגוף, שכל הגוף יהיה מאוד זקוף. תרגיל מעולה ליציבה. עכשיו אנחנו יורדים מטה עם נשימה, אני שוב מתארכת. לא לקחת את הגוף קדימה מדי. דמיינו שאתם נשענים על קיר דמיוני בצורה כזו, ועכשיו כמו מספריים, טק עם הירכיים פנימיות, אנחנו עולים. בעלייה תמשכו את עצמכם גם עם הידיים. ואם הכל ברור, אנחנו יוצאים לעבודה. אם מישהו כואב באמצע התרגיל להחזיק ידיים למעלה, אתם יכולים לשלב אותם על הכתפיים. אנחנו הולכים לעשות 12 עליות, 10 סטטי ו-10 סטפ אאוט. מוכנים? ידיים למעלה, להוריד שכמות, לסקוף את החזה, להתאסף, לאסוף את הבטן. מתחילים. נשיפה בעלייה, 1. תעבדו כמו מספריים, סגירה של ירחיים פנימיות ואיסוף של הישבן. לא לשכוח למשוך את עצמכם למעלה עם הביונות של הידיים. 7, 8, ועוד להתארך למעלה. 9, 10, כל הגוף מתוח, 1 ו-2 ו-10 סטטי, לאסוף בטן, ממש להישאר על הקיר, אל תפסיקו למשוך את עצמכם למעלה, 9 ו-10, ועכשיו סטפ אאוט, נשיפה,
תמשכו את עצמכם גם למעלה, כאילו אתם מחלצים את עצמכם מתחת לפני המים. ארבע, חמש, נשיפה בעלייה, בטן אסופה. שמונה, תשע, משיכה אחרונה, עשר. הנה זה מתחיל. עכשיו לנג'. ידיים כמו כוכב. תמתחו את הידיים, רק לא לנעול את המרפקים. מי שיותר קשה עם משקוליות, זה יכול להיות מאתגר להחזיק את המשקוליות למעלה לאורך כל הסט. תרגישו חופשי לעבוד בלי. זה מצוין, רוב העבודה על הירכיים, בטן, זה יראה כך. אנחנו עושים לנג' קדימה. ועכשיו אני נותנת דחיפה חזקה מהרגל הקדמית. בנשיפה אני מביאה חזק את הרגל, ראיתם? ליד. היד הזאת עדיין ממשיכה להיות ישרה. תלחצו את הבטן, האלכסונים האלה פנימה, ובנשיפה קראנץ' חזק. 12 חזרות כל רגל. יצאנו. מתחילים שקשה להם עם ישר לעשות את הדחיפה בהירך, כי התנועה היא מאוד פאוור, מאוד עוצמתית. מפה. אז פשוט תעשו את הלנג' חוליות. או שתעמדו ותביאו את הברך לפה. אותו דבר, ללחוץ את האלכסון פנימה והוצאת אוויר. מקסימום לרוקן את הבטן מהאוויר, כמו שקית ניילון. לשאוב, לשאוב את שרי הבטן. או לעשות את זה עם הברך כפופה, בצורה כזו. אוקיי. זהו, אז יש פה את כל הגרסאות לכל הרמות. אוקיי, יצאנו. אחד. שתיים. שלוש. תנו לכם עצמה עכשיו מעלייה. ארבע. חמש. תזכרו גב ישר. שש. שזה כל הזמן פתוח, שכמות קרובות. שמונה. תשע. לאסוף את הבטן. עשר. עוד פעמיים. אחד. ושתיים. צד שני, רגל שנייה. אין הפסקה. ידיים לצדדים. אחד. שתיים. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, יפה מאוד, תשע, לאסוף את הבטן גב ישר, עשר למי שקשה משקוליות לזרוק, אחד, ושתיים, ממשיכים, סקווט, העברה סקווט, אני מראה לכם. אוקיי, ככה זה נראה. מה אנחנו הולכים לעשות כאן? אנחנו יורדים לסקווט, אני רוצה להראות לכם, זה נראה מהפרופיל. יורדים לסקווט. משקל העקיבים כמובן, כאילו אנחנו יושבים על הכיסא, נוגעים בקרקע. עכשיו, אני ממש דוחפת את עצמי כל הרצוע האחורית כדי לעלות למעלה. נוגעים ברצפה, ועכשיו אני קופצת למעלה, עם העזרה של הידיים, זה ממש פוש למעלה, בעוצמה. ועוברת לסקווט הבא. איך אני עושה את זה? אני נוחתת על הכריות מפה. נוחתת לכריות ומתגלגלת עם הישבן אחורה, ונותנת לעצמי שוב פוש מהעקיבים, ומתגלגלת לאביונות. מי שקשה לו עם הנושא של הקפיצה, פשוט תעשו את העלייה מאוד עוצמתית, תדחפו את העקיבים לתוך הרצפה ותעלו ממש בעוצמה. Okay? כדי שכל הגוף יהיה כמה שיותר בעוצמה. דמיינו שאתם רוצים להגיע לתקרה מאוד גבוהה של 2 מטר. אז יצאנו. 20 קפיצות, 20 מעברות. 1, 2,
שש, שבע, בטן אסופה, שמונה, גב חזק, ידיים חזקות, תשע, עשר, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, תדחפו מהירכיים והישבן, כל המערכת האחורית עובדת, שמונה, תשע, עשר, חזקת מים רווחנו, נכון? בואו נמשיך לסט שני. סווינג. זוכרים? עומדים בפיסוק של סקווט טיפה הרחב. ידיים למעלה. תורידי שכמות, תפתחו חזה. ודחיפה מהגן. מטר נוספה גב חזק. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, וחמש. סומו סקווט ידיים למעלה, למשוך את עצמנו למעלה, לחלץ את עצמנו למעלה, למינו שמושכים אתכם. שכמות מטה, חזה פתוח. עבודה בירכיים פנימיות כמו מספריים נסגרות ומשיכת הגוף למעלה. אחד, שתיים, שלוש, בטן אסופה, גב נשאר על קיר דמיוני. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, אל תפסיקו למשוך את עצמכם למעלה. תשע ועוד להדק את המותניים. עשר, עוד פעמיים. אחד ושתיים וסטטי. שתיים, שלוש, להישען לאחור, לאסוף את הבטן, בזמן הזה ממש להדק את כל הגוף, ועשר סטפ, אחת, שתיים, חזק, כמו סכין חותך לחם, חמש, שש, למשוך את עצמנו למעלה, שבע, שמונה, תשע, ועשר. לנג'. ידיים למעלה, תפתחו את החזה, תקחו את השכמות והכתפיים מטה. אוקיי, בטן אסופה, יצאנו. אחד, דחיפה מהירך, איסוף של הבטן לפני שהבטן, רגל עפה למעלה. ארבע, חמש, שפע, שבע, שמונה, תשע, תקפידו על 90 מעלות בברכיים, לנג', עוד פעמיים, אחת, ושתיים, צד שני, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להתארך למעלה, שש, לא להיות כפופים, שבע, שמונה, תשע, עשר, עוד פעמיים, אחד ושתיים. סקווט קפיצה, סקווט קפיצה. דמיינו שאתם רוצים לקפוץ 2 מטר, כל העבודה מרצוע אחורית, 20 חזרות יצאנו, בואו נסיים את האימון. אחד, שתיים, בטן אסופה, לנחות לכריות, להתגלגל לאחור, לעקיבים, שש, שבע, תשע, ממש תדחפו את הברך למעלה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, עוד חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר! זה הכיף, זה הטוב. אנחנו סיימנו את האימון. אם מישהו עדיין מרגיש שנשאר לו קצת כוח, מוזמנים לשחות אותו עד הסוף.
עם הסיבוב השלישי, בכיף. כל המתחילים, אם האימון הזה נראה לכם קשה, אתם יכולים להיעזר בכל ההדגשים שנתתי למתחילים, כל הווריאציות, ואם לא, אז יש תוכנית למתחילים, כנסו לבלוג שלי, זה נקרא כניסה לכושר פשוט ואפקטיבי. יש תוכנית אימונים לחודש וחצי, שבהם אני מאמנת אתכם אונליין בתרגילים שמותאמים דווקא למתחילים, ותוך חודש וחצי אתם תגיעו לרמה הזאת, כנסו לכושר, תראו יותר טוב. אז כדאי לכם להתחיל עם סדרת האימונים למתחילים, נכנסים לכושר פשוט ואפקטיבי, וכך להיכנס לכושר. כמובן שתיכנסו לדף הפייסבוק שלי, אני מעדכנת שם המון המון מתכונים לארוחות בריאות, כל הנושא של התזונה, מוטיבציה, הכל שמה. אז תחפשו וואו יור באדי בפייסבוק, תיכנסו, תלחצו לייק כדי להתחיל לעקוב ולהיות מעודכנים בהכל. והיה לי כיף. ספרו לי אם ראיתם פה איזה ברווז, כי אני הייתי עם הגב. ואנחנו נתראה באימונים הבאים. ביי ביי.